ברוכים הבאים לסטודיו פולס גדרה, אני ירון הראל, והנה כמה פרטים חשובים על הסטודיו שלנו. יש לנו 3 מתחמי אימון, בכל מתחם יש מאמן שאומר לכם מה לעשות. יופי באימונים שלנו שהם מותאמים לכל הרמות, בין אם אתם בכושר ובין אם אתם פחות בכושר. המאמן שלנו מתאים לכם את האימון לפי הרמה שלכם. בואו נדבר על המתחמים שלנו. המתחם הראשון שלנו זה מתחם הדגל, אימון פולס. אימון פולס מורכב מ4 חלקים. החלק הראשון שלנו הוא חלק אירובי, אנחנו עובדים 15 דקות עם אינטרוולים על ההליכונים. המאמן אומר לכם לעלות קצב, להוריד קצב, לעלות שיפוע, להוריד שיפוע, ואתם עובדים לפי הרמה שלכם, כל אחד בקצב שלו. החלק השני שלנו הוא חלק של כוח. אנחנו עובדים תרגילי כוח עם משקולות, עם קטלבלס, עם TRXים. המאמן מנחה אתכם ואומר לכם בדיוק מה לעשות. וככה שוב אנחנו עוברים על 15 דקות אירובי, 15 דקות כוח, כפול 2. יש לנו באימון הזה 30 דקות אירובי ו30 דקות כוח. המלצה שלנו להגיע אליו פעמיים בשבוע לפחות. במתחם השני שלנו יש אימונים יותר רגועים. אימון לפילאטיס, אימוני יוגה ובטן השוואה ירכיים. האימונים פרוסים לאורך כל היום ובכל ימות השבוע. המתחם השלישי שלנו הוא מתחם הכוח. במתחם הכוח יש לנו 3 סוגי אימון. יש לנו אימון פונקציונלי, אימון טבטה ואימון פונקציונלי כוח. באימונים אלה אנחנו עובדים על משקלים כבדים, תוכנית אימונים מסודרת, תוך כדי הקפדה על טכניקה נכונה. יש לנו מעל 85 שעות בשבוע, אנחנו פתוחים בכל ימות השבוע, בשישי בוקר, שישי צהריים ומוצ"ש. הבקרים אנחנו פתוחים ב-6:15 בבוקר, 7:30, 8:30 ומ-4 עד 10 כל שעה עגולה. רוב הזמן 3 המתחמים שלנו פועלים במקביל. ההמלצה שלנו היא להגיע ל2 אימוני פולס בשבוע, ואם יש לכם זמן נוסף, לגוון בין שאר המתחמים שלנו. אז החלטתם להירשם אלינו? כמה כללים שחשוב לנו שתדעו. לכל האימונים נרשמים דרך אפליקציה ייעודית לסטודיו שלנו. באפליקציה אתם יכולים לראות סוג האימון, שעת האימון, ומי מעביר את האימון, ואפילו כמה נרשמו לאימון. המערכת שלנו נפתחת כל חמישי בשעה 2 לשבוע הבא. לבטל שיעור עד שעתיים לפני תחילת האימון. במידה ונרשמתם לרשימת המתנה, אל תדאגו. אנחנו שולחים לכם וואטסאפ, והמקום נשמר לכם למשך 10 דקות. וזהו, מקווים שתצטרפו אלינו למשפחה הכי חמה בגדרה. מחכים לכם באימונים.